הגימורה פה בעצם מדברת האם אנחנו יכולים לעשות את כלי המקדוש, במיוחד מדברים פה על המנוירו, אתם מקשיבים? האם ניתן לעשות את המנוירה? מאוד מתחות, כי הרי בתרם אנחנו רואים שהם עשו ביקשו זוב. האם מותר לעשות את זה בעוד מיני מתחות? אומרת הגימורה שזה לא ניתן לעשות. זאת אומרת הגימורה במנוירה שיש לה קנה 1, 2, 5, 6 ניתן, אבל ב7, שזה כמו המנוירה שהיה במקדוש, לא ניתן. אבל, מה הם אומרים? מה שואלת הגימורה ישר? אז הגימורה ישר שואלת שהרי בימי החשמונאים, מה היה?